עכשיו ילד קטן, דוד רגע, שמה הגיע. רגע. יופי. כן. לא שומע. דוד בן אורי חייל לרפואה שלמה, מצב קשה, ילד קטן. רפואה שלמה לכולם. אמן. כן, וידבר אדוני משה לאמור. צב את אהרון ואת בניו לאמור. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה, עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. והמפרשים, כדרכם, שאלו מה זה צב. רש"י במקום אומר, אין צב אלא לשון זירוז, מיד ולדורות. אמר רבי שמעון, ויותר צריך הכתוב לזרז, מקום שיש בו חסרון כיס. הראשי הזה, עליו השלום המפרש, הוא צריך עצמו פירוש, מה הוא מתקבל. הרי דבריו באו בקצרה, וכתב כבר, איפה שמה, וכתב, עליו השלום רבנו תם, כתב רבנו תם, עליו השלום, שרש"י כתב את כל דבריו בקיצור נמרץ, ממש בקיצור, וצריך להבין כל מילה ומילה, כל תיבה ותיבה, כיוון שישב בתענית 613 יום, תרי"ג יום, לפני שבא לכתוב פירושו לתורה. מכאן ישמע חכם יוסף לקח. לא מה שהיום, לצערנו, לפעמים יש צעירים שאפילו הם שיקול דעת, מפרשים את התורה, ככה אמר אהרון, ככה אמר משה. צריך לפחות לדעת, להבין מי זה היה משה רבנו, מי זה היה אהרון הכהן, מה זה אברהם אבינו. אפילו להבדיל, להבדיל, להבדיל. עשיו היה ענק שבענקים בתורה, אבל היה מעשיו, היו מכוערים. והרשיע, תראה מה הביא לנו את פוטין ואת... ואלוף קורח, אלוף עמלק. השם יצילנו, זה מה שהוא הביא. אז אדם צריך ככה הכנעה. עכשיו צריך להבין מה הוא מתכוון פה. קודם כל, יש הבדל גדול במה שהתחיל הפרשה הזאת, פרשה שעברה. אני בעוונותיי שבת שעברה, נבצר ממני להיות פה בשיעור. עשרתי מאוד. אז מה נעשה? אחותי עליה השלום, שרה בטובה, הלכה לעולמה. שתהם נשמתה הצרורה בצרור החיים בגן עדן. שם אמר, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן אדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. הוא לא אמר צב. שם לא אמר צב. אדם, איך התחיל? אדם כי יקריב מכם קורבן השם. זה קורבן יחיד, זה ברצונו. כמו שאמר אחר כך, אל פתח או אל מועד יקריב אותו, לרצונו לפני אדוני. כלומר, קורבן פרטי זה התנדבות של האדם. אין איתו שום לא טענות ולא ציוויים ולא שום הגבלות. אבל כאן, הפרשה הזאת מדברת, קורבן ציבור, עולה. תכף תראה מה זה העולה הזאת, בעזרת השם. מה שנספיק, כי היום גם צריך לדבר בענייני פסח. אז דיבר על עולה, שזה קורבן ציבור. כמו שיש לנו בבוקר את עולת תמיד, העשויה והר סיני. בעזרת השם, עד הבוקר יבוא משיח צדקנו להקריב קורבנות. של בוקר ושל ערב, אחר כך שבת וחגים, או-הו, מה שיש, איזו שמחה גדולה. אז אם כן, זה קורבן ציבור. קורבן ציבור זה נקרא עולה, ועל זה הוא מדבר עכשיו. אומר שזה קורבן ציבור. קורבן ציבור, פה יש ציבורים. צב. תצווה אותו, אני צריך לצוות אותו, מה שיעשה. אז זו המילה צב. זוהר הקדוש.
כתב, אין צו אלא לשון עבודה זרה. והעריך בזה. זאת אומרת, כשיש ביותר, בא להזהיר על עבודה, מה פירוש עבודה זרה? מה עבודה זרה? ידוע, כל העוונות שבעולם, חס ושלום, לא יתחייב האדם, אלא אם כן עשה מעשה. גם לא יכול להביא, חזר בחלל שבת, בסוף לא עלתה בידו, לא צריך שום קורבן. אבל עשה חילול שבת, בין בשוגג, במזיד אני לא מדבר כעת, יש עדים, התראה, אבל בשוגג חייב להביא קורבן חטאת. אז כל העבירות צריך מעשה. יש עבירה אחת מיוחדת במינה, שגם אם בלב שמרחם עלינו, זה עבודה זרה. מספיק שירהר בליבו לעבוד עבודה זרה, הוא ירהר בליבו שיש חס ושלום שני לשם יתברך, זה נקרא שניות. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה צריך להביא קורבן. מאיפה למדנו? הגמרא אומרת, פסוק אומר, למען תפוס את בית ישראל בליבם. מה תפוס אותם בליבם? אלא זה מחשבת עבודה זרה, זו גם עליה יש, חס ושלום, יש עוון, צריך להביא קורבן. אז עכשיו הוא אומר, צו, אין צו אלא עבודה זרה. עכשיו, מה רצה הזוהר לומר? יש לנו קושיה. גמרא במסכת זבחים אומרת, שאם שם כל ההלכות של הקורבנות, בעזרת השם, הכל יהיה אקטואלי בקרוב. שם כתוב שאם בא לכהן, אחד, שניים באו. אחד הביא קורבן חטאת, והשני הביא קורבן עולה. החטאת קודמת לעולה. חטאת למשל, כמו שאמרנו עכשיו, הדוגמה שהבאנו, חילל שבת ושוגג, צריך להביא קורבן חטאת. והשני, חשב מחשבת עבודה זרה, הוא צריך להביא עולה. מי קודם למי? החטאת קודמת לעולה. אז פה היה לו קושייה לזוהר, איך פה התורה מביאה קודם עולה, לא לפי הסדר. ואחרי זה עוד דף תקרא, מדבר את התורה על קורבן חטאת. והיה צריך להיות הפוך, כיוון שהחטאת היא קודמת לעולה. בא רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום ואומר, תדע, כאן זה בא לדבר על עבודה זרה. כיוון שדיבר על עבודה זרה, זה קודם לכל. קשה מאוד עבודה זרה. אמנם הרמב״ם פרק למד כתב ששתי עבירות הן שקולות כנגד כל התורה כולה. שבת ועבודה זרה חמורים מאוד, שמרחב. שבת ועבודה זרה זה מי, שכל העבירות שעבר אדם, עדיין הוא נקרא יהודי, אבל עבר על שבת, חילל שבת פרהסיה, או עבד עבודה זרה, שם יצילנו, נהיה מומר לכל דבריו, הרי הוא כגוי. אז עכשיו בא להגיד, זה בדיוק מה שהזוהר אומר, אין צהר, אלא עבודה זרה. זאת אומרת, אל תקשה, למה הקדים עולה לחטאת? הקדים עולה לחטאת, כי העולה הזאת זה עבודה זרה. הוא מסביר, מה זה עולה? זה עבודה זרה? שעלה בדעתו מחשבה, הרי מאיפה בא יצרה? אנחנו כולנו יודעים בעוונות הרבים, זה מהלב. הרהור הלב עולה מליבו איזה מחשבות ועולה למוח. והמוח הוא מחליט שכן, או מקבל את זה, או מתעסק עם זה. של הרהורים באמצע התפילה, שבאים לאדם כל מיני מחשבות, זה מחשבות לב. השם יודע מחשבות לב וכו'. אז עולה לאן? עולה למוח. ואז המוח הוא יותר חזק, מה אתה נכנע? כל מה שהלב שלך אומר, אתה צריך לעשות, תהיה פיקח. וזה ידוע, זה הבדל בין האיש לבין האישה. האישה, אתה לא רואה עבודות של פסח, מה הן עושות? הכל על גלגלים. טוב שאנחנו באנו עם הראש למעלה והרגליים למטה. יש כאלה מסכנים, הפוך הכל. אז היא עובדת מהלב, רגש. הגבר, יש לו יותר שיקול דעת, יותר יישוב, בדרך כלל, יש יוצאים מן הכלל, אני לא מדבר כעת על יוצאים, משה פה, אני לא מדבר על יוצאים מהכלל, אני מדבר על דרך כלל. אז זה, לכן צריך להגביר
את השכל על הלב. ראשי עליו השלום, עכשיו בואו נחזור לראשי. ביותר צריך להזהיר איפה שיש חסרון כיס. מה התכוון ראשי? מה חסרון כיס? מה, רק פה יש חסרון כיס? בחטאת אין חסרון כיס. חטאת צריך להביא פרה שמנה. כמה עולה? אולי 10,000 דולר. מה, אין חסרון כיס? מה רק בחטאת? מה קרה פה שנהיה חסרון כיס? אלא בקורבן עולה, למה שמה עולה? הגמרא אומרת, פשט. אנחנו קודם אמרנו שזה עולה על מחשבתו, איזה מחשבה. אבל סתם עולה, שעולה כליל, כליל תהיה, עם האור, עם הבשר, עם הכל, שורפים אותה על המזבח. חטאת זה לא כך. חטאת, חטאת הציבור והיחיד, אז זה שמה חזה ושוק שהבעלים אוכלים. והכהן לוקח מה שלוקח ואוכל. תראה, תפתח הרמב״ם על חוק מעשה הקורבנות, הוא מפרט שם כל קורבן וקורבן מה הדין שלו. יש 42 מיני קורבנות. אז זה הסדר. אז עכשיו יוצא איפה שאם כן, יש לנו כעת, הכהנים מתפרנסים מחטאת. אבל בעונה, כהנים לא מקבלים שום חלק. אז כאן יהיה חסרון כיס. כהן אומר, מה, גם זה חטאת? אז מה, אני לא אוכל עכשיו? מה קרה היום? הוא אומר, אחד אחרי השני מביאים לי כאן קורבנות עונה. הוא מחפש שיהיה קורבן חטאת. למה ייקח לו בשר? יש יום ולילה עד חצות, יש שני ימים ולילה אחד. זה יכול גם לאכול לאט לאט. יש לו הרבה אוכל, הרבה בשר, היו אוכלים. אז יש חסרון כיס, הוא לא עושה את זה ככה. בא להזהיר אותם. ויותר, איכן שיש חסרון כיס. זה חסרון כיס, הגמרא מספרת רבי יוחנן, שפעם בא לבית המדרש, הוא היה עליו השלום, ראש ישיבה, בטבריה. הוא חיבר תלמוד ירושלמי. שומע? מי היה עוזר של ראש רבי יוחנן? יש לקיש, זה גיסו, לקח את האותו. היום אחד בא רבי יוחנן בית המדרש, ולא היה מצב רוח והמצב כמו כל יום, שונה מכל הימים, מה? אז שואל אותו יש לקיש, מה הרב, למה היום ככה? אמר לו, הכיס והלב הם ביחד. אם הכיס לא בסדר, גם הלב לא בסדר. כוון שאותו יום הפסיד ממון. זה הכיס. אז הכיס מחובר ללב. כשהכיס חסר, הפסיד, אז הלב שלו לא מיושר. הגמרא הביאה את זה כדוגמה. יש על זה פירושים ורמזים, לא ניכנס לזה כרגע. זה היה הבעיה של איוב. איוב היה צדיק גדול. תורה. פסוק מעיד עליו. מי כתב ספר איוב? משה רבנו עליו השלום. הגמרא מסכת בבא בתרא אומרת, משה רבנו כתב את התורה ואת ספר איוב. אז הוא, איוב, מה כתוב שם? איש היה בארץ עוץ, איוב שמו, והיה איש ההוא תם בישר, וירא אלוהים ושר מרע. איזה מילים. הגמרא אומרת שרק ארבעה נקראו יראי אלוקים. אברהם אבינו, אתה יראה לדעתי כי יראה אלוהים, אתה, יוסף הצדיק אומר להם את האלוהים אני ירא, עובדיה הנביא ועובדיה ירא את השם מנעוריו, איוב ירא אלוקים. לא מחלקים ככה סתם תוארים, הנושא מרחם עליהם. אז אם כן, מה היה עם איוב? תקרא את פרק הראשון, היו לו שבעה בנים. כל יום בן אחד היה עושה סעודה לכל שאר האחים. כי רצו, איך אומרים היום, גיבוש נוסעים לחוץ לארץ, עוד איזה גיהנם, ושם אומרים זה גיבושון, גיבוש מטעם העבודה, איזה גיבוש, איזה בטיח. זה גיבנת, לא גיבוש.
איזה מסכנים האלה צריכים לבקש עליהם רחמים. היה קבוצה שהחרדים נוסעים ליוון, פשטו רגל, אמרו להם, הודיעו להם לפני יומיים, אין נסיעה. שמים ידיהם על ראשם ויודעים איפה לעשות פסח. אי אפשר, בבית זה אסור לעשות. ככה, אנשים איזה. ואחר כך קבוצה שנייה נוסעת לאיטליה. לא מצאו מדינות יותר נחמדות מאשר איטליה שהחריבה לנו בית המקדש השני, ויוון שלא מזמן היה לנו חנוכה, אתמול זה היה חנוכה, לא? ועשינו, זה באו יוונים, טבעו את השמנים, ואלה הולכים לשמה, באי היווני. עכשיו הם בוכים, בכי ומספד, שהפסידו את הנסיעה ואין להם כסף, אין להם לעשות את זה, צריך לעמוד בתור פה, לעשות להם מגבית. אז בקיצור זה, גם באמריקה עכשיו, באמריקה עצמה, יהודים, היו איזה 700 משפחות, עמדו ללכת לאיזה בית מלון, בית המלון הזה פשט רגל, ברגע האחרון הודיע להם, אין, נשתוקר. אז הם יושבים ויודעים מה לעשות, אבנים וחפויירות. תעשו סדר בבית, או תבואו לארץ ישראל, ירושלים, בואו אליי הביתה. אז אתה אחראה לשנה הבאה והרד ארץ ישראל בני חורים. מה נעשה? שאתה אחראה עבדים. עדיין אנחנו עבדים. אתה רואה שעדיין עבדים? זה ככה. אז אם כן, איך שלא יהיה, מה היה עושה איוב? כל יום היה עושים סעודה בבית אחד. ומה היה עושה איוב? היה מפחד, כיוון שהוא היה יותר מדי מפחד, הגמרא אומרת. לכן אמר, אשר יגור, בא לו. אסור לפחד. אז הוא היה מפחד מאוד, אשר יגור יבוא לו, והיה אומר, הילדים שלי נמצאים כעת בסעודה וזה, בוא נקריא בהם קורבנות. איזה קורבנות היה עושה? עולה. עולות מספר כולם, כך אומר הפסוק. היה מקריב עולות כמספר כל הילדים שלו. ומחר, דוד, תהיה שמח, עכשיו פסח מגיע. אנחנו שמחים. אז מחר עוד הפעם. וכן כל יום. עכשיו השטן התגרה איתו, למה התגרה איתו? כך אומר הזוהר. אומר, השטן התרגז. אומר, אתה לא עושה חטר, אתה שם, משהו שאנחנו נאכל גם. השטן נהנה מאוכל מבשר על האש. כאן הכל נשרף על, על, על המזבח. הכל למזבח, תביא קצת לכהנים, לאנשים שאוכלו הפערים. התגרה איתו, כי היה מקריב עולות. לא הקריב אשם או קורבן או שלמים. שלמים זה עושה שלום, בברומם זה הרוב הולך לבעלים ולכהנים, רק חלב והכליות, זה מקריבים על המזבח. אבל הרוב הולך לזה, הרוב הולך לאנשים שאוכלים אותם. זה אומר, אם כן יוצא איפה, לכן התגרה איתו השטן. כאן אדם ילמד לא לעשות יותר מדי. צריך תמיד להיות כל ערום יעשה בדעת. עכשיו התוספות בקידושים. שמה הגמרא בקידושים למד א' אומרת, גדול המצווה ועושה, ומי שאין לו מצווה ועושה. כאן אנחנו כמה צריכים לשמוח שמגיע ליל הסדר. כמה נשאר? אנחנו 50, יום שני בלילה. 17 מצוות עשה ולא תעשה, 17. אתה מקיים אותה לילה. כמה יש והגעת לבנך, סיפור יציאת מצרים. כל לילה אנחנו מקיימים פעם אחת את המצווה. מזכירים, יציאת מצרים בלילות. זה איפה? בקריאת שמע, בפסוק האחרון, אני אעשה מלאכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. זה יכוון שהוא יוצא ידי חובה. פעם בלילה, פעם ביום. אבל, ואם יזכיר עוד, יש לו מצווה, אבל זה לא, המצווה העיקרית עשה אותה. כמו להגיד קריאת שמע, כל הזמן, תלמד תורה. אבל בליל פסח, כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה, לא רק קצת מצרים, שמשבח את הבורא. אנחנו אומרים הלל בבית הכנסת בתפילה. אתה מתפלל, אתה אומר, ובונה כל זאת וקיים עליהם כי הוא השם אלוקינו,
פודם מי המלכים גאון מנקף כל הארצים. אתה מקיים כעת מצווה של לשבח את הבורא. ראו בן מגבורתו של חבודו לשמו. אחר כך אתה מגיע לעמידה, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו, ותיתן לנו את חג המצות הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה. אתה יודע איזה זכות זאת, מה נעשה בשמיים, איזה פעולות, מה כותב רבנו הריה הזה, אי אפשר לתאר מה נעשה לילה הזאת. אבל הבית עושה קידוש, משבח את הבורא גם כן, ומברך שהחיינו בשמחה גדולה, כל המלאכים, כך מביא רבי חיים פנאצ'י, כל המלאכים עומדים וברכים אותו, תזכה לשנה הבאה. למה? שמרת את החוקה הזאת למועדה, מימים ימים. החוקה, מה זה חוקה? לא מה שהפסיכים האלה כבר, יש להם כבר 30 שנה תנועה, חוקה לישראל. כעלי אומריקה. אז זהו, חוקה, מה זה חוקה? חיינו, קיימנו, הגיענו. אם אתה שומר לברך אותה כמו שצריך, מימים ימים, תזכה בשנה הבאה, אנחנו נזכה כולנו, להיות ולברך אותה עוד הפעם. בית המקדש, עזרת השם, גם שמה לברך שהיה לנו. נכון, שמאי? ודאי. טוב. סליחה, גם הניסים, אבל קודם כל הניסים הכלליים. ניסים פרטיים זה אחר כך בשתיים לפנות בוקר. זה אחר כך התחיל את הסיפורים שלו. אבל בהתחלה התחיל לספר בהגדה של פסח. ומרבים, כל המרבה, הרי זה משובח. אז הוא אומר זה, אז תוספות שם אומרים, גדול על הגמרא בקידושים. גדול המצווה והעושה ממי שאינו מצווה והעושה. אז יש זה כמה פירושים. מה זה גדול המצווה? למה מי שמצווה והעושה הוא יותר חשוב ממי שלא מצווה והעושה? אז הגמרא אומרת שם על רב יוסף, הוא היה סגן נאור. אז יש הרבה מצוות שהוא פטור מהם, כי הוא לא רואה, תלוי בראייה. למשל, עלייה לתורה, יש מחלוקת הפוסקים, אם הוא יכול לעלות, לא יכול, מרן פסק שלא. אבל בדעבד, או כשיש עגמת נפש, לפעמים יש אדם סגן נאור, הרבה שואלים, מה עושים? אז אפשר לעלות אותו, אפשר, כדי שלא ייפגע, בפרט אם הוא בקיא בקריאה או בקיא. אמנם הוא לא קורא, החזן קורא, ומוציא אותנו ידי חובה, אבל זו המציאות. וכן, אז זה הדרך, יש הרבה מצוות שהוא פטור מהן. רב יוסף היה סגן נהוג, אז הוא אמר מי שיגיד לי שהמצווה, כי הוא לא מצווה ועושה. אני עושה לו סעודה גדולה, אני עושה לו שמחה גדולה. אומר התוספות, למה זה שמצווה הוא גדול? תשמעו איזה רעיון, כי הוא דואג, אולי לא קיימתי את המצווה כמו שצריך. כמה אדם צריך לחשוב על פסח. לא העיקר, כל מיני קשקושים, אני יודע מה, והניקיונות, לא זה העיקר. העיקר שיקיים את המצווה כי בחטא. שהמצה תהיה מצה, והשמחה בחג תהיה שמחה. וזה קשה מאוד, הגאון מבינה אומר, מצווה הכי קשה מכל התרי"ג מצוות, ושמחת בחגיך. שבעה ימים על 24 שעות, אתה יודע מה זה? איך אומרים? 7-24? 7-24. שבעה ימים להיות שמח, והיית אך שמח. עד כדי כך שאם חס ושלום לא יבוא ולא יהיה, נפטר לו איזה מישהו, אסור לו לבכות. קוברים אותו הכל. אחרי שיוצא החג, חס ושלום, לא יבוא, שלא יבוא לשום בר ישראל. קשה מאוד. שבעה ימים, וחיה בשמחה, שמחת החג, איזה דבר זה. ועוד, וכן על זה הדרך, אז הוא דואג, אולי אני לא אקיים את המצווה כמו שצריך. מה, סיפור יציאת מצרים, פתאום כואב לו הראש, הוא רוצה לישון, הוא רוצה זה, בדיוק יצרה. לילה רגילה, לא יודעים לו לישון, בואו נטייל, בואו נצא. נלך ל... ושמה, איזה גאה. בלילה החיות ישנות, אין לך מה לעשות שם. והוא הולך לארמון הנציב, לטיילת. בוא נלך לטיילת. סכנה, אומר איזה סכנה, עזוב אותך. סתם העיתונאים ממציאים דברים. בוא נלך, ופתאום הלילה רוצה לישון.
וכן על זה הדרך. אז זה הדואג, כיוון שהוא דואג, אז הוא מקבל שכר. אז מה אם הוא דואג? מאיפה באה הדאגה? היצר מפריע. אומר, תראה, ביום תענית, אז כל רגע, יא, נשתה מים, נשתה קוקה קולה, אני אוכל פלאפל, אני אוכל זה. יום רגיל, יכול לשבת שעות על גבי שעות. לא אמר רבנו יוסף חיים, היה פעם חכם אחד, ישב עם התלמידים שלו, יום תענית היה. זה תופס את הראש, זה תופס את הבטן, זה את האוזן, זה את העיניים משפשף, זה מוריד את הפנים. מה יש לכם? מה קרה לכם? אמרו לו הרב, ויודע מה, יום צור, אנחנו לא יכולים, אין כוח, אין לכם כוח. טוב, הנה, אני אגמור את הקטע, גמר את הקטע, אמר שבו לשחק. יאללה, סגרו את הספרים, עשו את חוי לשחק. לא עבר 10 דקות, צעקות, לא נכון, אני הייתי, אתה עשית זה, אתה ככה, פאוול, מה אומרים, מוסה, תגיד לי קצת. כל מיני, אני יודע מה, זה ככה, זה ככה, וכולי. דפק על השולחן הרב, אמר, מה, כולם נשבת ללמוד. אמרו לו, מה, מה, אמר לי, תראו איזה כוח יש לכם, עריות! אומר לי, כוח. הוא קם ביום כיפור בבוקר, אתה יודע כמה חסר לי הקפה עם החלב? וואו, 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 וואו. מתחיל, בנעילה, הוא עובד כמו אריה, וואלה, כאה לך קפה עם חלב. 24 שעות פלוס, אתה צם. תראה, כמו אריה הוא שואג מול ארון הקודש. זה יצרה, בא יצרה. מתחיל להפריע. עכשיו, רבותיי, ליל הסדר. צריך כערה, ואדם יכין לך תחילה, כערה זה מגש. כערה מפוארת. כך כותב הרב סדר היום, עליו השלום, הוא היה לפני מרן. הבן משה בן מכיר, היה תושב צפת. הוא גם כן ממגורשי ספרד, שהגיעו לצפת. אז הוא כותב, שיביא כערה מפוארת. ואחריו בא הגאון הצדיק, בעל קו הישר, איזה קדוש היה, איזה קדוש. שקוראים אותו זה להזדעזע. כותב שכמה שתהיה יותר מפוארת, תדע, זה סגולה לפרנסה. עכשיו, אנשים מחפשים סגולות, נכון? 1,800? הנה, זה 1,000, לא 1,800, 800,000. תיקח כערה הכי מפוארת. וזה במעלת הפרנסה בא, כך כותב גם רבנו חיים פלאצ'י. שידע האדם שהקערה הזאת שהוא שם מולו, זה השולחן אשר לפני השם. למה? הלילה הזאת, קדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בא אלינו. מה שאין כבסוכות. שמאי, בסוכות מי בא אלינו? 7 אושפיזים, נכון? אברהם, יצחק. יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, נכון? אבל לפעמים יש סוכה קטנה. אני לא יודע מה זה סוכה קטנה. זה אתה עושה סוכה, אתה עושה סוכה גדולה. אבל יש להם מקום לכולם. הם לא תופסים מקום. עכשיו כל השבעה האלה באים אלינו כל לילה מ7 ללא סוכה. אם הוא נוסע ליוון, אוי ואבוי, מביא אותם בשמלה, הם לא יבואו ליוון. אבל בליל הסדר, לא הם באים, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. איך אומר הזוהר, הקדוש פרשת בו. כל לילה באים המלאכים לומר שירה, שנאמר, יומה מצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי תפילה לאל חיי, כך אמר דוד בתהילים. באים בליל פסח, וכרגיל עומדים על המשמרת, יש להם קומפוזיטור ויש להם מנצח, באים כל המלאכים, איזה לבוש יפה, כולם, פתאום עליהם הקדוש ברוך הוא, לא, אתם לא שרים. שותקים, מפחדים לדבר. אמר להם, עכשיו אני ואתם, בואו נרד לבתים של היהודים. עכשיו, בכל בית ובית של ישראל, שעושים שם ליל הסדר, הם יורדים. יושבים שמה, ושומעים את השבח שישראל מספחים לקדוש ברוך הוא, כועד שהאדם הולך לישון. כל הזמן הם שמה, תדעו. ומתי שמסיימים, הם עולים למעלה, ואז משבחים את הבורא ואומרים לו, איזה עם יש לך? איזה עם יצא ממצרים, הוצאת אותו? איזה עם נתת להם את התורה? איך שומרים עליה אלפים שנים בגלות? וכמה צרות יש להם? ותראה איזה פסח עשו, איזה
מרבדים, איזה מפות, איזה כלים. אז הוא אומר, ככה, ברבי חיים פלאצ'י, תשים כערה הכי יפה מפוארת. מהריל עליו השלום, היה חי לפני קרוב ל-700 שנה, גדול רבני אשכנז, וכל המנהגים של האשכנזים, הוא הביא אותם. היה עליו השלום מלווה כספים ולוקח משכורות. את כל המשכורות, זהב, היה שם על השולחן. ממלא את השולחן שלו בזהב, אפילו של גויים גם. ואומר, העיקר זה זכר, ושאלה אישה משחתה מגרד ביתה, כלכסף שיהיה מוחשי לזהב ושמלות. וכן זה הדרך, בכל המדינות של המזרח, מה הם נוהגים? עד היום יש כאלה שעושים ככה. ככה הם עושים. הילדים לובשים כל מיני מצנפות, כל מיני חלוקים, זה לוקח מטאטה, זה לוקח פטיש, אין דבר, מותר, הכינו את זה מבעוד יום. זה לוקח מסור, זה רק כלים חשמליים, זה לא מפעיל. אבל כלים ידניים, מבין. לא לוקחים, הולכים, יוצאים החוצה, דופקים בדלת, באים להקה של ילדים, מאיפה באתם? ממצרים, לאן אתם הולכים? לירושלים. מה היה במצרים? ואז לכן אני מספר, זה מספר כך וזה מספר כך, וכך הולך שם, זה שמחה. אנחנו הולכים לבתי השכנים, מסמחים אותם, לוקחים את הילדים האלה עמהם, עושים תהלוכה. איזה שבח, השם יתברך, דבר גדול מאוד. זה אדם השתתף. הגאון רבי יוסף חיים, בספרה עוד יוסף חיים כותב, שלא מועיל בלי כערה. אומר, יש כאלה, שהוא אומר מה? צריך לשים את המינים? אני אסדר כרפה, שחר עושה את זה רוע. אני אסדר לי פה בשולחן, ובזה נצא ידי חובה. אומר, לא, צריך כערה. לכן, תסתכל בהגדה של פסח, מובן שכל אחד כנגד איזו ספירה. יש שם שלוש מצות, זה כתר, חוכמה, בינה. יש לך זרוע, יש לך ביצה, יש לך אחר כך חרוסת, ויש כרפס. אחר כך באמצע יבוא חזרת ויבוא מרור. והאמת הרבה שואלים, מה זה חזרת, מה זה מרור? אז חזרת, הגמרא אמרה לנו שזה, פירוש המילה חזרת זה חסה. כי במשנה כתוב מרור. והמשנה עצמה מפרשת, אלו ירקות שאדם יוצא בהם ידי חובה בפסח, מתחילה הראשון זה חזרת, אחר כך עולשים, עולש. עולש זה עלים ירוקים, הם צומחים אפילו בצדי הדרכים, היום יש תרבותים, מגדלים אותם בתוך זה. זה בריא לאנשים מסוימים שסובלים מבעיות של לחץ דם, יותר לחץ דם או מה, אז העולש, אבל צריך להיזהר מהתולעים, כמו כל... כל ירק עלים צריך זהירות, אז זה העולש. אז ואחר כך יש הרחבינה, שזה גם כן סוג של איזה קוצני, זה צמח קוצני שהוא מר, ותמחה, תמחה זה אחרי מה שקוראים היום חזרת. אתה הולך למעדניה, אומר לו, תן לי חזרת, איזה חזרת, חזרת ברזו. זה חזרת זה, חזרת זה חסה. רק באירופה לא היה גדל שם חסה. חורף, קר, בלית פסח היה כפור, אז איפה יחסה? אז היה להם תמחה, זה אחרי שגרדים אותו ושמים מסכות על הפנים וכפפות ומשקפיים אדומות ולאוזניים ולעיניים ולמעות, וכל הגוף מגרד. הוא מגרד בפומביה ושם לו איזה סלק אדום, תוחל איתו, וזה חריף, וואו, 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 שזה טרי, וסוגר אותו, יו, זה משהו. למה רק בליל הסדר עושים קערה? התעורר, התעורר, זה מה, מה? למה רק בליל הסדר עושים קערה? גם בראש השנה נעשה. תעשה? אני אמרתי לך שאל תעשה. בראש השנה אתה רוצה לעשות קערה, תעשה 10 קערות. בראש השנה, למה לא עושים? על חשבונך, לא על חשבוני. אז אם כן, הוא אומר, צריך כערה וישים שמה כל המינים כולם. ושמה יש שלוש מצות. למה? למה שלוש? האמת היה צריך, לפי הפשט אני שואל קיץ. אני לא מדבר קבלה, לא פשט. היה צריך שתיים, אלא כיוון שאת האמצעית אנחנו פורסים, אז זה יהיה פרוסה. ולמה פורסים? כי זה לחם עוני. מה זה עוני? כמרה אומרת, מה דרכו של עני? בפרוסה.
פרוסה פירושו חצי כיכר. זה פירוש המילה פרוסה. אז כיוון שדרכו שלנו היא פרוסה, והיינו במצרים, שמה לחם עוני, לחמניה, אז אם כן, צריך שיהיה פרוסה. יהיה פרוסה, יישאר לי רק אחד וחצי. לכן שמים שלוש, שישאר לכם משנה. יום טוב צריך להם משנה. למה יום טוב גם צריך להם משנה? כי היה יורד מן כפול, לא רק בערב שבת, גם בערב יום טוב. יותר מזה, אפילו ערב כיפור, אנחנו לוקחים, כפי שכתב הרמ"ק, לוקחים להם משנה. ובוצעים על להם משנה, בעיקר בסעודה המפסקת. למה? כיוון שכך מביאה תוספתא. רבי יהושע אומר, היה יורד להם לחם משנה גם יום לפני ערב כיפור. שבערב כיפור יאכלו פעמיים, אז אם כן לחם משנה. אז לכן תקנו לנו להביא שלוש מצות, שזה יהיה. אחר כך יש עוד רמזים לסוף. שלוש מצות, שלושת האבות, ויש בזה גם שאברהם אבינו, מתי זה היה? ערב פסח. מארי שלא שאים קמח סולת, לושי ועשי עוגות. למה עוגות? אברהם אבינו היה ספרדי, אוכל מצה עשירה בערב פסח. אז באים אורחים, מה הייתם לאכול? מצה עשירה. אז אמר לשרה אמנו, עוגות. תעשי קמח עם יין או מפירות, אבל טהרת המפירות, זה לא יהיה טיפת מים, אחרת זה מחמיץ. לא שירה סירוגות. ואיך ידענו? שכן בלילה המלאכים מגיעים לסדום. ולוט יושב בשער סדום, ויאמר מצות עפה ויאכלו. רש"י במקום אומר מצות, פסח היה. אז כבר בליל פסח הם היו שם. אז אם כן, כיוון שכך, אז שלא שאים. גם להזכיר זכות שלושת האבות. אברהם, יצחק, יעקב. גם להזכיר, יש שלוש מצוות שצריך להיזהר בהן. עבודה זרה, זה הכי קשה מהכל. אחר כך שבת קודש וציצית, שהם שקולים כנגד כל התורה כולה. עבודה זרה זה כנגד כל התורה. שבת שקולה כנגד כל התורה. ציצית גם כן. מה אומר כבודו? המצות, כן. יפה. הוא שואל כעת על המצות הרכות, כנראה ככה, אני מפרש את דבריו. כן, הוא מדבר סתום, ככה, הכל בחסכוני. אז המצות האלה מצות יד. במצה אחת יש חמש כזיתות. זה שאומרים לך, תשמע להם, יש רבנים של הרדיו, מחילה מכבודם, שאומר לך 35 גרם, 40, אחד יגיד 90, לא מנה ולא מקצתה. זה הם חדשים, אלה ירוקים, הגיעו עכשיו. אנחנו ותיקים בירושלים, היו כל החכמים של דור שעבר, כולל רבני אשכנז. אני אמר לי בפירוש, פה אל פה, הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, עליו השלום, היה פוסק. לפני הרב אלישיב, הוא היה הפוסק היחיד בירושלים. הוא אמר לי, זה המצות שהיינו אוכלים. בבית אבא, כל האשכנזים היו אופים. בערב פסח, בחצות, אחרי חצות, היו אופים מצות האבות האלה. וזה נאפה כמו פיתה. והיו מביאים את זה בליל הסדר, חותכים, זה נחתך יופי. דלת ו. אמרו איזה דלת, איזה ו. והתרסק הדלת וריסק את הבן. לא נשאר כלום, הכל התפורר. חלמני מסכן הביא את האפיקומן, הוא היה כל פירורים, לא יודע, אפילו כזית מקום אחד אין, מה יעשה? אז זה היו מצות רכות, אלה נשמרות. אז במצה אחת, עכשיו במצות צריך להיזהר, אם כבר שאלת על כזית, משך החג, הרבה פעמים אדם אומר, אני אוכל חצי מצה, כבר נכנס לספק. דעת הרמב״ם ש-19 גרם זה כזית. אז עכשיו גם פה יש נפח גדול, אז בנפח זה הרבה יותר, זה אפילו פחות מכך. שני שליש מצת מכונה זה חייב נטילת ידיים עם ברכת המזון. לכן אדם יזהר. והמצות יד, הדקות, אלה הדקות, במצה אחת יש שלוש כזיתות. שליש מצה זה כזית. הכי טוב תאכל חצי,
זה בטוח כזית. שליש או חמישית? מה אתה אומר? שליש או חמישית? מה אמרת עוד פעם? או, עכשיו אתה נכנס איתי להלכות, בוא נגמור קודם ליל הסדר. מה אתה אומר? אם המצה מטוגנת. אז אתה הולך כמו לחם מטוגן, אותו דין. הפרי חדש כתב, מרן הביא את ההלכה, אבל הפרי חדש הוסיף וכתב שמתי זה עובר מברכת המוציא לברכת מזונות. צריך שיהיה שני דברים, גם שהשתנה טעמו, גם שהתערב עם משהו אחר. ולכן, אם לקח מצה ותיגן אותה, השתנה הטעם שלה, והוסיף לביצה או כל מיני דברים אחרים, קשקושים, עשה מזה, איך קוראים לזה, זה? כן, כמו חביתות כאלה, או יותר מחביתות, יש כל זהו, מה יעשה? תגיד, אתה מה אתה עושה? שאלה עם ממולאים? חכה, נגמור את השאלה שלך. אז עכשיו אומר הגאון הפרי חדש שצריך שני דברים. עכשיו המרן כתב שאם פירורים פחות מכזית, משתנה הברכה שלו מהמוציא במזונות. ולכן באמת יש בעיה שאם הוא חתך את המצה לרבעים, כל שכן לשמיניות, ותיגן אותם אחד אחד, והוא אוכל כל אחד בפני עצמו, זה באמת מזונות. אבל אם הוא אוכל כמות יחד, בפרט אם הם מחוברים ונדבקו אחת בשנייה, אז זה ברך המוציא. לכן צריך להיזהר בפסח לא להיכנס לבעיות הלכתיות. כן. מה מברכים על עוגות בוטנים? עוגות בוטנים זה תשאיר לאיסרו חג, אני יש לי יום הולדת, תביא לי אותם. טוב? אחרי זה, ואז... נו, מה יהיה איתך? אז עכשיו עוד דבר אחד, שהמצות הן עגולות של ליל הסדר, הן עגולות. המצות האלה עגולות, למה? אחד, בגלל שאמר לוסי ועשי עוגות. מה זה עוגות? עגולות. עוגה, מאיפה למדנו שהעוגה זה עגולה? מסכת תענית. מה היה עם חוני המעגל? הלו! עג עוגה וישב בתוכה, אז הוא עשה עוגה, מה זה עוגה? עיגול. אז אחרי המצות צריכות להיות עיגול, ומה העניין? א', ראיתי במדרש מובא, לחם עוני. כיוון שהמצה נקראת לחם עוני, אז יש שני פירושים לו על זה לחם עוני, גם במצה עצמה. אחד, כמו שאמרנו שזה בפירושה. שתיים, שהיא עוני, אני אוכל מצה. האבן עזרא, אברהם אבן עזרא כותב שהוא היה במצרים. ולא יודע מישהו מה, מסכן, שמו אותו בכלא. אז שמו אותו בכלא, ושם היו מאכילים את האסירים רק מצות. למה? טוב, שאל מה עכשיו תשעה באב, לא פסח. אמרו לו שמצות זה אי אפשר לאכול הרבה. והם היו רוצים לחסוך, אז נותנים מצות. זה ניקן חימוני. אז הוא אומר, עכשיו הבנתי מה זה. היא לחמה ענייה, דאכלו אבטנה ועד המצרים. כיוון שהיו בחינת עבדים, והיה צריך לספק להם אוכל. פרעה הרשע, נתן להם לאכול מצות, שזה לחימוני. אז זה עוני. מה רוצה להגיד? אז למה זה עגול? אומר, אומר השאלה, עליו השלום, הלילה הפטירה שלו השאלה. בעל שני לוחות הברית, רבי ישעיה בן רבי אברהם. אומר, כותב השנה, עליו השלום, אל תתייהר איש גביר, כי אחרי דרגה יבוא תביר. עכשיו, אם אדם עשיר גדול, אל תתגייר, אתה לא יודע פתאום מתי תבוא המכה שלא תבוא, ואז יהיה אחרי דרגה שעלה לדרגה, תביר, שבירה. והוא אומר, אל תענח. איש, שכחתי איזה מילה, אמר שם גם בחרוזים. כי אחרי, רגע, אתה תעקוף אותי מצד ימין, נגד החוק. אין דבר. אבל לפני זה יש עוד מילה. אל תערך, אל תענח. איש זה, איש ענועני, איש זה, כי אחרי תרחה יבוא אתנח. הרי בניגון, בטעמים, אחרי תרחה יבוא אתנח. אז זה גלגל
להגיד לה, אני אין דבר, מחר יהיה לך יותר טוב, אתה תהיה עשיר. איך? הקדוש ברוך הוא יסתדר. עוד טעם, למה זה הגוד? בגלל שתשעה באב, אותה לילה. החלה אני במרורים, הרווה אני לענה. גמרא אומרת, בגלל שזה זלו בליל הסדר, ובאכילת מרור, ולכן בעלם תשעה באב. זה הטעם שתשעה באב יוצא הלילה כמו דל פסח. כל שנה יוצא אותו דבר. יהיה בעזרת השם, השנה יהיה ששון ושמחה. טעם נוסף, תשמע פלא פלאים, מה אומר המדרש? שהמצרים הארורים היו עובדים עבודה זרה, והלחם שלהם היה מרובע. אתה תראה שאצל ארצות המזרח כל הלחם הוא עגול, אין לחם מרובע. לכן היום יצאה מודה חדשה, שעושים צלחות מרובעות, אפילו הצלחות של החד פעמי נהיה מרובע, יש להם ראש מרובע. עכשיו, למה מרובע? מה שמה וזכרם המצרים היו עובדי אלילים. אז כל פעם מחליטים עבודה זרה אחרת. אז מסובבים את הריבוע, כל פעם זה, איך אומרים, טמבל בריבוע, אז הוא מסובב אותו. פעם האלוהים של יוון, פעם האלוהים של איטליה, פעם האלוהים של צ'כוסלובקיה, פעם של הודו, כל פעם יש לו איזה משהו, אז זה מרובע. אבל אנחנו, הלחם, המצא שלנו עגולה, מאמינים באל אחד, איפה שתסתובב, איפה שתלך, הוא שם. הוא אחד, שמו אחד. כמו שאל החכם את רב סעדיה גאון, המלך שאל אותו, איפה זה אמצע העולם? אמר לו, איפה שאני עומד? פה. אמר לו, איך? אומר, תמדוד. מפה, העולם עגול. מפה, וכל צד זה עגול. אז זה מצע עגולה. עגול זה דבר שלם. זה הסיבה שהמצע נגד. אז מי כתב את זה? מארי אסד, עליו השלום, היה גאון גדול, בזמן חתב סופר. הוא הביא את המדרש הזה, שהמצרים היו עובדים אלילים, והלחם שלהם היה מרובע. עליו השלום, זכותו תגן עליהם. אחר כך צריך להיזהר הלל, הלל. מה עם הלל? מה עושה הלל? הרב חידן כותב שכשאנחנו עופים את המצות, נוהגים לומר הלל. לא ישמע רדיו ומוזיקה וישים פוטוטום בום בום בום. צריך לשמוע להגיד הלל. למה? קורבן פסח, ככה המשנה אומרת, שהיו מקרימים אותו, היו מתחילים להגיד הללויה, לא עבדי אדוני, לא את שם אדוני, ולא היו מגיעים לחצי עד שהיו מסיימים. הרי שלוש כיתות, הפסח נשחט בשלוש כיתות, כת ראשונה, כת שנייה, כת שלישית. והם אומרים הלל. אז אנחנו היום, המצות שאופים אותם בליל הסדר, זה במקום קורבן פסח. במקום קורבן פסח, אז אומרים, הלל בשעת אפיית המצות, יוצא מצות טעימות מאוד. אבל לשים לב, שיעשה את זה כמו שצריך. גם היה מנהג בזמנם, תראה כמה היו מהדרים במצוות, בגליציה, היו תוקעים בשופר באותה שעה. אני ראיתי שגם, כמובן בספרים, שגם באלג'יר, ככה היה המנהג שלהם. באלג'יר, שהיו עופים את המצות, היו תוקעים בשופר. למה? לרמוז שאנחנו מתכוננים לגאולה. הרי מה זה השופר? זה שופרו של משיח. מה שהגמרא אומרת, זה יבוא אליהו הנביא ויתקע לנו שלוש תקיעות. תקיעה ראשונה, כל ישראל פה. איך מגיעים? מטוסים אין, שדות התעופה סגורים. אתה אמר? לא, עם עננים. והארו עם ענני שם היה, כל ענן, הוא היהודי באמצע המשרד בניו יורק, מדבר בטלפון, how are you? פתאום, מה? הענן בא, עשה לו סקשן, נחית אותו, עוד לא, עורר בירושלים, עשה איפה אשתו, איפה ילדה, פתאום לידו, איך הגיעו? לא יודע, דבר פלא. וכן על זה הדרך, ההוא בהודו חורש את האדמה, השלישי שם ביוון, עורך את השולחנות, לליל הסדר. פתאום בא ענן, לוקח אותו, מביא אותו לכאן. אחרת מה? פקקים בירושלים. עד גנות סחרוב? עד איפה?
עד מחלף זה, מחלף איילון צפון, הכל יהיה סתום, איך אפשר? אז הכל דרך זה. יבואו, יושב יבואו לירושלים, באו ציון ברינה. אז לכן היו תוקעים בשופר. תקיעה שנייה, כל הגויים נופלים, בורחים. הם מארץ ישראל, מתנערים. שלישית, בית המקדש יורד והמשיח מופיע. אז המשיח יופיע, קודם אנחנו נבוא, אחר כך פתאום המשיח יורד מלמעלה. והכל יהיה כמו שצריך, לכן היו תוקעים בשופר. עוד דבר, מביא הזוהר הקדוש בפרשת בהר, דף קוף ח', כותב הזהרה שישלם האדם עבור המצות ולא ייקח חינם, אלא ישלם. אפילו אם מישהו הביא, לא ייתן לו איזה סכום מסוים. ואגב, זוהר מזהיר על כל מצווה ומצווה. עכשיו, מישהו מזמין אותך לעלייה בית הכנסת. אתה תיתן משלך גם כן כמה פרוטות לפחות. למה? אומר, כדי שלא יתאחז השטן באותה מצווה. השטן נקרא חינם, שנאמר חינם נמכתם, ולא בכסף תיגאה בו. זה, אז לכן, איפה שיש מתנת חינם, הוא בא שם ומנסה לקטרק. אז עכשיו המצא, שלם עליה. אמנם, הפוסקים כתבו שבהקפה, אם לקח מצא וישלם אחר כך, הוא יוצא ידי חובה. מצא גזולה לא יוצא ידי חובה. אבל מצא שהוא קיבל אותה ברשות, וישלם אחר כך עליה, יוצא ידי חובה. אז זה, אבל, נהגו לפרוע את כסף המצות לפני הפסח. שיהיה משלו. שיהיה משלו, זה לא, כל מצווה שתהיה שלו, גם הבעת הבינים, סוכה, כל יתר הדברים האלה. כל ציצית, תפילין, שלם עליהם, כדי שלא יהיה חינם. הרב, כמה זמן לפני האכילה צריך להפשיר את המצות? מה הוא אומר? המצות של כבודו, כמה זמן צריך להפשיר? מה אתה, המכון הטכנולוגי למדע עכשיו? אנשים שואלים אותי, אני לא יודע. שואלים אותך. לשים על הפלטה, להפשיר, איך עושים? שיהיה רב, טוב. לא, על הפלטה אל תשים, זה יהיה אבן. דיקט. אתה תוציא את זה שעתיים, שלוש לפני הסדר, וזה יופשר, עד וחד. מותר גם להטמין ביום טוב, שים אותו על הסיר של האוכל, תשים עליו קרית, יוצא לך משהו דליקטס. בסדר? מבסוט עכשיו? עכשיו זה רוע שתהיה צלויה. מה יעשה שהוא לא מצא זרוע? או עולה המון כסף, סתם בלי שום הצדקה. כמה זה עולה? מה זה כבר? זה הולך לפי קילו, הכל. אז מה פתאום כזה מחירים? אז אל תקנה, לא צריך לקנות זרוע. מה יעשה? קח חתיכת בשר, יצלה אותה, וישים אותה בקערה. אבל יש כאלה מתחכמים, וכבר קדמו אותם רבותינו. לוקח כנף של עוף, הוא אומר עוף הודו. הוא יביא עוף של עוף סיני, והוא עוף של רוסיה. אני יודע מה, לא, אומר רבי חיים פלאצ'י, יש לו אגדה של פסח נפלאה מאוד. חיים בראש, כדאי, אני ממליץ לכל אחד לעיין באגדה הזאת. יש שם גם הלכות, גם מנהגים, גם טעמים. איי, עוד צערות, הוא כתב שם. הוא כתב למעלה מהספרים. על ההגדה של פסח יש לו כמה חיבורים, אבל בראש, בראש כולם זה הספר חיים לראש. חיים לראש יצא כמה הוצאות לאחרונה, בשנים הקודמות. אז הוא כותב שם שכנף עוף אסור לשים. אומר, מה? זה אתה אומר, זה זרוע נטויה, הרי הכנף בא. שזרוע נטויה, זרוע נטויה, כנף עוף, אוי ואבוי, זה נשבר בקלות. הרבה פעמים אנחנו מוצאים את הכנף ויצא שהוא נשבר. בחיים זה יכול להטריף, איפה? אם נשבר בסמוך לכתף, למעלה. אבל אם נשבר במקפק, זה קורה הרבה. שפעמים תוך כדי שחיטה זה נשבר, או תוך כדי ההובלה זה נשבר. זה לא קורה, זה לא, אין שום בעיה. אז חותכת אותה חתיכה. אבל בכתף, הישנן שמש זה, כך כותב מרן בית יוסף, נקב את הריאה של העוף. ואז יש לנו בעיה. אז אם כן,
הכנף זה רך מאוד. מה זה כנף של עוף? כלום. פרט עופות של היום, זה לא עופות בכלל, זה מפלסטיק. אז לכן לא ייקח כנף, ייקח חתיכת בשר. ישים. אין, ישים עצם של בקר. קח עצם, ישים אותו על האש קצת, יצר החום, חום בז אפור. טוב, משה? עכשיו ישאל אותי משה, במה ישים אותו? וישים את זה בקערה. בשלום על ישראל, זה זכר. כל זה זכר, בלב הכי לא אוכלים אותו. אז אני חוזר עוד פעם, שאלו מה זה מרור, מה זה חזרת. אז זה לוקח עולש, והוא לוקח הסה. אין לו, לא, ייקח ירק אחר. האמת שגם בקרפס, כך מובא בהלכה, שלחת חילה לוקח קרפס. ואם לא מצא קרפס, אז ייקח כל ירק אחר. מה זה, יש שמיר, יש כוסברה, יודע, יש כל מיני עלים אחרים. ישים מין אחר, אבל יזהר מהתולעים, והוא שלא יהיה תולעות אחת, זה 5 מלכויות. מי צריך את הצלות האלה? יוותר על זה. אז זה כרפס, אבל לפי הקבלה צריך דווקא כרפס. גם המילה כרפס. פרך, סמך. פרך, עבדו 60 ריבו. וכן, יש על זה עוד כל מיני רמזים בקבלה, זה גם יוצא גמטריה 300. יש איזה סודות של האורות שמתגלות אותו הלילה, זה משהו שלא, אין בכל השנה אורות כאלה מתגלות. עוד יותר, זה אפילו יותר מיום כיפור, מבחינת הלילה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, שבאותה לילה כל העולמות עולים במדרגות, ואנחנו איתם, נשמות שלנו איתם. עולים במדרגות, מה שבשאר ימים טובים עולים רק ביום. כאן בלילה כבר עולים למעלה. ולכן, אתה תראה, שבפסוק כתוב, ליל שימורים הוא לשם. שואל רבי שמעון בר יוחאי, מה זה ליל? לילה שימורים. ואחר כך אמרו, הלילה הזה להשם, כל בני ישראל לדורותם. הוא אומר, זה בחינת זכר, זה לא חושך. למה? שיבוא המשיח, כך כתוב, רבי חיים בן עטר כותב על הפסוק בדניאל. והיה לעת ערב יהי אור. מה פירוש? המשיח יבוא, יבוא גם בלילה. אבל מה זה? גאולה לא עושים בלילה, גאולה ביום. הקדוש ברוך הוא יוציא את השמש, כך מביא רבי חיים בן עטר, זכותו תגיד עלינו. את השמש כמו תקופת תמוז בצהריים, ויאיר את כל שמעת השמיים. אם הלילה אתה רואה פתאום שמש זורחת באמצע הלילה, תדע שהמשיח הגיע. ואז גואל אותנו, למה? שלא יגידו, זה בגלל שזה בלילה. אכן אומרים, להבדיל, חכם בלילה. זה בלילה. אבל אם היה ביום, חס ושלום לא יכול לגאול, חלילה וחס. אז הוא מראה לנו שהנה, אני לעיני הגויים. מי? מאומות העולם יעמוד מול ישראל וינסה להפריע להם. אז זה, לכן זה יום, זה אור של יום. זה סימן למה שיהיה לעתיד לבוא, כך יהיה בעזרת השם. אחר כך יש לנו 4 כוסות, יזהר האדם בהם. ו4 כוסות שיש של יין. אז לא חייב לקחת כוסות גדולות, יש כאלה מחמירים, אחר כך יוצא שכרם בהפסדם. עולה לו יותר מדי, לא יכול לאכול, אתה מגיע למצא שזה תאורה איתה, ולא יכול. 4 כוסות זה דרבנן, כוס אחת היא מן התורה. אבל כל 4 זה דרבנן, חכמים תקנו. דרשו מהפסוקים, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. אז יש 4 לשונות של גאולה. כנגד זה עשו 4 כוסות. אבל זה לא שזה, וגם, כנגד, וכוס פרעו בידי, הוא אומר שמה. שר המשקים. אז שמה תספור 4 פעמים כוס. כנגד 4 כוסות של פרעו, אז אנחנו רוצים לבטל אותם. מה יש? כוס זה רמז השכינה הקדושה. כוס ששעות עשה, שם אדוני יקרא. כוס כמה יוצא גימטריה? כוס. 86 זה גימטריה אלוקים. אז זה אותו סוד. לכן אלוקים יש לו 5 אותיות. אומר רבנו ארי, אתה אוחז את הכוס ב5 אצבעותיך, אז יש לך 5 אצבעות עם הכוס. זה השכינה הקדושה
שמתגלה בלילה הזאת, והיא עולה ומכניעה את כל כוחות הדין, כל כוחות של אומות העולם. כולם תחתנו. לכן כמה ניסים ונפלאות. תראה בשירים שיש לאשכנזים שאומרים אחרי זה. וכן, והיא בחצי הלילה, הם שרים שם כל מיני, מה היה עם סנחריב, מה היה עם סיסרא, מה היה עם המן, עם חסמו, העג'מי הזה. ועוד, מה היה עם כל הזה, כל הדורות, כל בלב פסח. אתה יודע, מהר"ל בפראג נולד בלב פסח, והוא הציל את ישראל מעלילות דם. מה היה הסיפור שלו? אמו הייתה הרה, והיה אביו היה נשיא הקהילה, תמיד חכם היה, נשיא הקהילה בפראג. מתי היה מהר"ל? לפני 400-450 שנה נולד. והנה, באמצע הליל הסדר, עוד לא הגיעו למצות, האישה תקפו את הצירים. אמרת לבעלה, אני יולדת, אני שתקתי עד עכשיו, היא סבלה כאבים בשקט. אומר לה, תעשי טובה, תחזיקי מה. אומרת, לא שייך, עד שהיא מדברת איתו, התחיל. אלה רצו מהר, יצאו להביא את היולד, מיילדת, שגרה בסמטה השנייה. אמרה להם, מתי שהיא תלד, תקראו לי. מה היה מהשמיים, באותו רגע, מח שמו וזכרו, הכומר היה תדאוס, שם רשעים ירקב. זה פוטין, זה מהזרע שלו, מח שמו וזכרו. הוא ואסד ביחד. אז בקיצור, זה אובמה כבר נשרף, מה כמה נשאר, נשאר ממנו כלום, רמד נהיה. אז זה, מח שמו, התדאוס הזה, שלח שני נוצרים עם גבייה של ילד נוצרי, ובקבוקים, שני בקבוקים של דם, ואמר להם להחביא את זה במרתף הבית של אביו של המהר"ל. עד כדי כך. זה, והם יצאו. אלה ראו פתאום שניים רצים. אלה רצו להביא את המיילדת. הם חשבו שהם גילו אותם, והם רצים אחריהם. אלה רצים ואלה רצים. עכשיו בדיוק עברו שם שני שוטרים צ'כים משועממים, עם מקלות בידיים. מה עושה המקלות? מגרש שדים. אז אלה הלכו, ואלה רואים, אלה רצים, קיבלו קצת שכל. אם אתה רואה שניים רצים, עוד שניים רצים, תפוס את הראשונים. תפסו את הראשונים, והוא יש להם שק עם גבייה. ובקבוקים של דם. מהר שמו אותם בכלא? תוך כך נולד רבי יהודה לוע, עליו השלום, לוע. ואיזה גאון גדול היה. אחרי זה הוא הציל את ישראל מהמון עלילות דם. עד שעשה את הגולם, וזה, מי התלמיד שלו הבתיק? בעל תוספות יום טוב, רבי יום טוב הלך, עליו השלום. מי התלמיד, תדע מי זה היה הרב. אז ככה היה הנס הזה, גם כן היה באותה לילה. וכן על זה הדרך, יש איזה 40 ניסים שמוזכרים במקרא שקרו בליל פסח. לכן אדם מזהר, מה כותב החזקוני, אמרתי לכם, מביא את זה בשם פרקי דרבי אליעזר. זה מובא בכדר, והיא מובא גם בפסיקתא. פסיקתא זה כמו משניות קצרות שהיה פה בירושלים של חכמי ארץ ישראל, התנאים, שכתבו, אמרו כל מיני הלכות פסוקות. אז זה נקרא פסיקתא. יש פסיקתא רבתי, יש פסיקתא זוטרתי גדולה, היא יותר פחות גדולה, והשלישית פסיקתא דרב כהנא. אז בפסיקתא רבתי מובא שמה, שככה היה, ברח לי מהראש, מה דיברנו עכשיו? על? איך? שהלילה הזאת, באותה לילה, עליו השלום, יצחק אבינו, זה לא היה בלילה כבר, בבוקר של י' ד', בבוקר של י"ד, הוא אומר לעשו בנו, שדך לי, תביא לי, צודה לי ציד, ולימד אותו הלכות שחיטה, והולך עשו מחסמו, ומה הוא עושה? הוא דוד שלנו, אבל מה נעשה? יש לנו דוד כזה רע, אוי ואבוי, מוותרים עליו. אתה יודע מה כותב הרב עליו השלום, מגנה עמוקות? היום הייתי מעיין באיזה משהו ומצאתי. אומר דן שרבקה אמנו, הלו, היה לה שלישייה בבטן. שלישייה היו יעקב,
דוד המלך ועשיו הרשע. בא השטן, אמר לקדוש ברוך הוא, בבקשה ממך תן לי אחד מהם. אמר לו, את יעקב אני לא אתן לך כי רבקה אוהבת את יעקב. את עשיו לא אתן לך כי יצחק היה אוהב את עשיו כי צייד בפיו, היה משרת אותו. אז נשאר דוד, והפילה את דוד. לכן היה נפל, זה מה שכתוב במדרש, שדוד לא היה לו חיים. לכן הוא צעק, הקדוש ברוך הוא, שתן לו חיים, מצל מחרב נפשי ועד כפל חידתי. אחר כך בא בגלגול, ובזמן שמואל הנביא, והוא נעשה מלך עלינו, והוא יהיה מלך המשיח, שיבוא במהרה. אז אם כן, והביא את זה הרב חידה בספרו, איך קוראים לספר, ברח לי מהראש, סלחו לי. יש לו על תהילים, סימן קוף כפתלת. אז על זה, לא יוסף תהיל, חומת ענך. בספר חומת ענך הוא מביא את זה. יש לו גם ספר דבש לפי מערכת דלת או תתוו, שם הוא מביא גם את העניין הזה. בשם מקובלים הקדמונים, יש כמה מקובלים שכתבו את זה. רבי יוסף תנוזי, כך הוא מביא, ועוד, איזה דבר פלא פלאים. תבין מה זה נפלאות תמים דעים, איך הקדוש ברוך הוא צופה, הוא מביט עד סוף כל הדורות. לכן אסור לנו להתייאש. צריכים לשמוח, להאמין בגאולה הקרובה, שתבוא בקלי קלות. אז אם כן, זה המעלה של אלה הארבע כוסות שאנחנו שותים באותה לילה. אחר כך גם, כוס ראשונה כנגד הכסדים, זה בבל. כוס שנייה כנגד מדי. כוס שלישית כנגד יוון. זה איפה שאלה מסכנים לא עשו את הפסח. וכוס רביעית, אדום. זה אדום, זה פוטין וטראמפ יחד איתו. ואיתם אחריהם ברכבת יושבים גם מרקל ומי עוד שמה? בשפיכה שביין תכוון עליהם. והולנד, נשיא צרפת, פרנסה, מי שיהיה, וראש ממשלת אנגליה, אל תשכח אותה, אם תרצה גם את המלכה, תשים שם, אם יהיה מקום בשבילה. בקיצור, איך שיהיה. אחר כך יש לנו, הלו, ארבע פורענויות יביא הקדוש ברוך הוא על הגויים לעתיד לבוא. כנגד ארבע פורענויות, אנחנו שותים ארבע כוסות. עוד דבר מובא במדרש, הראשונה כנגד אברהם אבינו שנולד, השנייה כנגד יציאת מצרים, שלישית כנגד הגלות הזאת שאנחנו נמצאים בה, הרביעית זו הגאולה לעתיד לרום, שתבוא במהרה בימינו. הרי זה גם יש שמה שעבוד. עוד, הראשונה כנגד עולם הזה, לכן אומר, מקדש ישראל והזמנים, אתה צריך לקדש את העולם. אני קונה חליפה שאני אלך איתה לבית הכנסת. לא שאני אלך לטייל על שפת הים, או אני יודע איפה. וכן הטעם זה הדרך אוכל, שיהיה לי כוח ללמוד תורה, ישן, שאני אהיה לי טעם צלולה לעסוק בתורה. זה קדש, לקדש את העולם הזה. אחר כך כל שנייה מה בא, אתה קורא שמה, עבדים, היינו לפרעה במצרים, ואתה קורא את כל ההגדה ומספר בשבח הקדוש ברוך הוא שכך שאנחנו מספרים, מי שמספר יזכה להיות בגאולה. זה כנגד הגאולה שתבוא, משיח. אחרי זה באה כוס רביעית, זה אחרי הסעודה, שלישית. אחרי הסעודה אנחנו עושים ברכת המזון ועושים על זה כוס, ברכת המזון וכוס. זה כנגד מה שעתיד להיות, אחר כך יבוא המשיח. אז זה משיח בא, ואז יש תחיית המתים. אחרי לא עליכם האבל חוץ מאיתנו, הוא הברכה שלו ברכת המזון לאבלים אחרת. וגם ידוע שהמתים כולם עתידים לקום ויאכלו מסעודת הלוויתן ושור הבר. למה? זקנים הם רעבים, יש אחד נפטר לפני 50 שנה. עד 500 שנה, עד 5,000 שנים, לא אחד. אז הוא יקום, זה שכה עושה להם סעודה. והם ברכים בקת המזון. בסעודה הזאת, מה יהיה אומר המדרש, אה?
אומר המדרש פלא פלאים, יש מדרש ששמו מדרש משיח. אומר המדרש שם שעתיד משה רבנו להגיד דברי תורה שלא שמעתם אוזן מעולם. שלמה המלך יגיד דברי חוכמה, דוד המלך ייקח כינור עם 10 מטרים ונגן. זה אפילו משה חבושה אמר לי, אי אפשר לנגן על דבר כזה. 6 מטרים זה גם אי אפשר. זה דוד המלך יכול 10 מטרים. ונגן, ינגן בנו, ואז יעמוד המשיח, שהוא נקרא זרובבל בן שאלתיאל, ויאמר קדיש, התגדל והתקדש שמה רבה, אז נמאס יש שמו שלם בעולם. מיד הרשעים בגיהנם צועקים, יש שמה רבה מברך. אומר הקדוש ברוך הוא, זה גם מובא בתנא דאליהו עכשיו הקטע הזה. אומר, מי אלה שאומרים את הישו? אומר לו, הילדים שלך שהם בגיהנם. אומר, מה הם עושים שם? תוציאו אותם, בואו, בואו לכאן. מוציא אותם, ואז יוצאים, ולכן גם הראשונה כנגד גלות בבל, שהיינו בבבל, שם היה צדיקים מקדש השבת, אז אומרים על זה מקדש ישראל והזמנים, היו שם דניאל, הנניה, מישאל ועזריה. השנייה, כנגד גלות מדי, זה האמן הרשע, כי נמכרנו אני ועמי, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, לכן אנחנו אומרים שם עבדים, ועבידו מצרים וכל, בהגדה, כל העניין של זה. אחר כך שלישית, זה ברכת המזון, מזכירים את הקדוש ברוך הוא, היוונים הארורים רצו לעקור את הזכרת שם השם. שערה רביעית זה עכשיו, זה הגאולה של היום. הלילה יש לנו רמב"ן, רבי משה בר נחמני, אספר לכם מעשה קטן עליו וגם השערה. רבי משה בר נחמני, עליו השלום, בתחילה לא היה לומד קבלה, כך מובא עליו. היה לו רבו, רבי עזריה, שקוראים עזרא עזריה אנוח, הוא בא אליו פעם אחת ואמר לו, הוא היה בגירונדי בספרד, אמר לו, תשמע, תלמד קבלה וזה, אמר לו, אני לא נכנס לי בראש, אני יש לי חידושים על השס, יש לי פירושים על התורה, זה אני לומד תורה הזה. אמר לו, תשמע, טוב, אתה יודע מה, אם אני אעשה איזה משהו, אתה תאמין לי? תלמד סיק, אמר כן. מה עשה? הלך בזמן החג שלהם, החגה שלהם, זה סמוך לחנוכה, הלך לשם, בעזריה, נכנס לתוך הרחוב שלהם. והם היה להם חוק, מי שנכנס בזמן החגים שלהם לתוך יהודי, נכנס לתוך הרחוב שלהם, אחת אותו להמית. שמו אותו בכלא. הרמב"ן היה לו קשרים עם המלך, ביקש רשות ביום שישי, תחילק, תן לי ללכת לבקר את הרב הזה, לפחות לפני שאתם תולים אותו, כי יום שבת הם תכננו לעשות תלייה המונית, ויביאו את כולם ויתלו את הרב. אז ביקר אותו, ודיבר, אמר לו הרב, אתה יודע שבגללך אני עשיתי את זה? תכין לי סעודה מחר בבוקר, אני אצלך בבית. לא האמין הרמב"ן. פה בבית כלא, אתה יודע כמה שומרים עברתי, כמה שערים עד שפתחו. והנה, באמצע הלילה, פרצה שריפה בכלא. כל המנעולים נמסו. והרב יצא החוצה, ונמתו שם איזה אלפים ממחשמם. שיהיה רצון הדבר והשכין יבוא יכה אותם. אז אלה, היכה אותם, והוא בא לבית של הרמב"ן, אמר לו, הנה, איך אני? וואי, מאיפה הגעת? אומר, מה עכשיו אני מאמין לך? למד אצלו קבלה. ואז הרמב"ן היה מקובל גדול. כך כותב רבנו הארי, ובשמו מביא רבי חיים ויטל לספר שער הגלגולים. הרמב"ן לא, זה היה לפניו, אבל לא רצה להתעסק בזה. אז הוא, שבאו ליום אחד, חנכו איזו אונייה גדולה, ממשלת ספרד, ואז היא הייתה מושלת בכיפה. אז חנכו את האונייה, באו להרים את העוגן, הרימו, רוצים להפעיל את האונייה, וכולם יצאו לקראתה, והוא הזמין מלכים מפורטוגל, מיוון, מאיטליה, מאיפה לא, כל מלכי אירופה באו, אפילו בלגיה, מלך בלגיה הגיע. מלכת הולנד
רבטה גם כן הגיעה, והוא לא יודע מי, כולם הגיעו לשם. בקיצור, איזה פשלה, איזה ביזיון. מתחיל, רוצים להתניע את האונייה, לא מותנעת. הרמב"ן יצא החוצה, למה לראות מלכים לברך עליהם? יש מצווה. אז אמר לתלמידים שלו בלחס, אני הייתי אומר פסוק אחד מהתנ"ך, האונייה הייתה זזה. אלה היה שם עמד קצין אחד מהקצינים של ספרד. שמע את זה, רץ למלך, אמר לו את זה, והם כבר חצי שעה מנסים להתניע את האונייה, לא נע. אמר לו, יש פה הרב של היהודים. כן, תכף תביא אותו. הלך קרא לרמב"ן, אמר לו, המלך קורא לך. אמר לו, תגיד, אתה אמרת כך וכך, מה יחיש? אמר לו, כן. אמר, אתה יכול להפעיל את האונייה, תעשה לי טובה. אעשיר אותך עושר גדול, אתן ליהודים מה שירצו. אמר לו, בסדר. אמר הרמב"ן לעצמו, מה, אני בגלל המלך הטיפש הזה, אני אענה כעת אפעיל את האונייה? אמר לו, בסדר. תן לי סירה עם שני מלאכים, ואני מקיף את האונייה הקפה, והאונייה תיסע. זה הקיף את ה... לקח את המלאכים, אמר לתלמיד שלו, תודיע בבית שאני עושה על ירושלים. אני לא פה. אמר, ואיך נדע שהרב בחיים וזה? אמר, כל יום תלך לקבר של אמא שלי. ביום שתראה קבר אמו פתוח ויש שם מנורה של אש, תדע שהוא נפטר. אמר, לא בסדר. היה הולך לתלמיד כל פעם. בינתיים עשה הרמב"ן, נכנס לסירה, עשה הקפה סביב האונייה, ואמר למלאכים, ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם בישן. מי שיפיל תרדמה על האדם הראשון, הוא יפיל על סטפן ועל עומרי. תשנו, ישנו, הגיע לעכו. הגיע לעכו, ירד שם, אלה פתחו את העיניים, אמר להם, קומו, מה אתם משנים? פסיכים. מה אתם, באתם פה לישון? התעוררו, אומר להם, איפה זה פה? מסתכלים, שושפים את העיניים, רגע, רגע, רגע. זה עכו! אומר להם, נו, איך אתם רוצים לחזור? באונייה רגילה, או איך שבאתם? אומרים לו, תעשה טובה, מחכים לנו בבית, תחזיר אותנו איפה שהיינו. אמר להם, תשנו, ושלח אותם, ועד היום האונייה לא זזה. אחרי כמה שנים, תלמידו הלך לקבר של אמו וראה שמה שיש מנורה של אש, הייתה כבר מאירה מרחוק. תראו מי זה הרמב"ן, רבי משה בר נחמני, זכותו תגן עלינו. והשני חברו, זה השלה. השלה, אז הרמב"ן היה לפני 700 שנה, השלה היה לפני 400 שנים. הוא בא, הוא היה בזמן, או בסוף חייו של רבנו הארי. הוא ראה, הוא היה עתיק הרבה את הרמק. קדוש נורא. כתב ספר שני לוחות הברית. הוא וישעיה בן רבי אברהם סגל הלוי. סגל, ראשי תיבות, הורוויץ, יש להם גם משפחת הורוויץ על שם העיירה שממנה באו. אבל סגל זה סגני לוייה. היה להם ייחוס עד לוי. אז הוא עליו השלום, היה רב של פראג, גם באותה עיר של המהר"ן. בשנת ש"מ אמר לבניו, הוא היה בגיל 60, אמר להם, אני עולה לארץ ישראל. אמרו לו, מה קרה, אבא? מה אתה עוזב אותנו, את הקהילה ואת המשפחה? הוא אומר לך, אני רוצה להיפטר והוא רוצה להיקבר בארץ ישראל. טוב, עזב אותם ולקח את אשתו והשאיר את בניו ואת כל המשפחה שם ועלה לירושלים. עלה לירושלים, היה פה עוני גדול והגיעה שנת שמיטה. הוא כותב ספרו, שאמרתי, אני לא אקח לא של גויים ולא של שום דבר. לתושבי ארץ ישראל מותר לקחת פירות של גויים. אבל אני, יגיד לי הקדוש ברוך הוא, באת ממקום פטור למקום חייב, ופה אתה עושה לי הנחות, אז אני מחמיר על עצמי. נשאר, מחשמן זכרם היו פה טורקים, ראו אותו אשכנזי, אמרו זה, מה אתה עושה פה? שמו אותו בכלא, מרגל, אתה יהודי, לא יהודי. אמרו להם, כן, זה יהודי שלנו, שמו אותו בכלא. בסוף היהודים פה השתדלו הרבה, פדו אותו בסכום גדול, אבל הסכימו הטורקים שהוא יגלה לצפת. זה שם מחוז אחר, היה תחת שלטון סוריה, מה שמה.
נסע לצפת. בצפת ישב שם כמה שנים, לימד תורה, אחר כך ירד לטבריה. טבריה, שם נפטר, והוא קבור בחצר של הרמב״ם, עליו השלום. זה זכותם, תגן עלינו, שני הצדיקים. נו, נר לכבוד הרמב״ם, רבי משה בר נחמני. מי פותח? כמה? 260. 310. 310, שי למורה. איזה יופי. מה עשו איזה בסיס, כן. הכיור והתקנו. תראו מה זה. שילוב של שני צבעים, סגול עם ירוק. זה עוד לא ראיתי, מעניין מאוד. נו, איפה הגענו? שי, 310, פעם ראשונה. רמב"ן, רבי משה בר נחמני. רמב"ן, רבי משה בר נחמני. 310, פעם ראשונה. 310, פעם שנייה. אני שומע משהו? או שסתם, או זה מלאכים מלמעלה. 310 זכה, מי שפרח אבותינו חוזר מהצק יעקב, ברך וישמור. אברהם חיים. בן יפה. קדם הירך יתה וזכה יתה. שבה ברכה והצלחה וחומה עשי אדם וכן לרצון המאמן. נו, נר שני, השאלה. בואו נספר לכם עוד סיפור קצר, אבל קצר. היה מעשה עם סבא של רבי יוסף חיים. אבי משה חיים, פעם אחת היה איזה גוי שהלווה כסף ליהודי שם, היהודי הזה עיראקי, אמר מה אני אתן לו לגוי, כזרקו, זקנבות שיהיה לו, ללך לעז הזה, לחיש, אמר לו אני לא לביתי ממך. אז לא ידע הגוי מה לעשות, אין לו מסמכים, הרב, חבר, אין לו מסמכים, מה יעשה? אמרו לו, לך לרב של היהודים, יתיר לו, מה זה? מן שקלו, מן ג'ינסו, מאותה קהילה, מאותה עדה. אמרו לו, לא, זה רב אמיתי. הלך לרב. הרב שמע את הטענות, והבין מהטענות שהיהודי משקר, רוץ מקודכם, והגוי הוא צודק. עכשיו איך צריך להוכיח? מה יעשה? אמר ליהודי, אתה חייב שבועה? כי לפי ההלכה, כופר בכל חייב שבועה. אמר, מוכן לשבע. שם היה צם השבועות דבר זול, אז שמע, אמר מה? מזוזה, תפילים? אמר כן, ספר תורה? כן. אמר לו לא, אני אשביע אותך בשני בוחות הברית. מה שני בוחות הברית? קרא לה שמש, זה התחיל ככה, להחליף צבעים. קרא לה שמש, אמר תלך לי לחדר הספרים שלי, הספרייה, תביא את ספר שני בוחות הברית. זה חשב. שלרב יש את שני בוחות הברית מזמן משה רבנו. לא יודע שיש ספר ששמו שלה. זה עד שהלך השמש, אמר רב, אפשר לעשות משהו אחר? זה אמר לא, אין. אמרנו, זה כמו נדר. אני משביע אותו בשני בוחות הברית. אמר לא, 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 הרב, אני משלם ולא ישבע. והוא שלם, ושלום. בוא הנה, אבו עוזרה, בוא לכאן. לא צריך להביא, הוא כבר, העניין מסודר, למה זה עד שהלך לחפש איפה זה, זה כמה כרכים, יש התורה שבכתב, יש התורה שבעל פה, ואז, והכל ארבע על מקומו בשלום. נו, אז כמה אתם נותנים בשביל השנה? 260. יש רב חידה מביא, שלושה כתבו את ספריהם על שם התורה. הרמב״ם קרא לו משנה תורה. אף אחד לא יודע מה זה משנה תורה, תגיד לבן אדם כתוב משנה תורה, אומר הרמב״ם. אחר כך, השני, רבי משה אלשיך, קרא לפירוש שלו תורת משה. אף אחד לא יודע מה זה תורת משה. תורת משה על הפרשה, לא. תגיד לו, אלשיך על התורה, כולם יודעים. מהשמיים ככה עשו. והשלישי זה השאלה, שני לוחות הברית. אז בשמיים ככה עשו, שיגידו את זה בראשי תיבות, שאלה. נו, השאלה יש רק אחד, תדעו. 260, פעם ראשונה. 300. 300. יש עקיפות מעניינות היום. 300. מה קרה, אתה מתגעגע לעוד ילד? אה? עוד נכד? 300 פעם ראשונה,
300, פעם שנייה, שנה זה יוצא 335, 335, אבל אין דבר. כן, 300 פעם שנייה, 300 זכה. מי שברך, רבותינו הקדושים ברם צריך ביעקב, עכשיו אנחנו נדבר שלמה, הוא יברך לשמוע את השם הטוב. בואי, תיקח את הנר הזה, אתה שאת הרמב"ן. מה שמו ומה שם בנו, יוסף בן טאוס. מלכן העמה יברך יתה וזכה יתה. מלא משרות תיבול לטובה, בוא תדליק, ואחר תיקח את זה לבית. וכן עיר הצורה של קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ואנו עם גזרות טובות. וחמישי הבא, בלי נדר, שיעור פה רגיל. ככל השבוע.